בואו נראה את תמונת היום שלנו. אין הרתעה. זאת אומרת, אתם עומדים פה כבר שעה וזורקים אבנים. הנה, יש פה חייל שממש עצבני. חוטף פה את האבנים. מה אחי, מה כלום? הלבנים וזהו? מה, אבנים אחי, אסור לכם לעשות כלום? מה אני יכול לעשות, אחי? אני שבוע משתפר, אני שווה להיכנס לכלא על זה. אוקיי, זה... שמעתם את החיילים? תותחים, תותחים. כן, אנחנו רואים כאן חיילים, חיילי צהל ליד הכפר נבי סלח, צבי סוכות צילם את הסרטון, ואנחנו רואים את החיילים, איתמר כנתן נראה לי הכי כועס, שמגיבים, לא עושים כלום על מיידי האבנים, וחייל אומר במידה מסוימת של צדק מבחינתו, שהוא לא צריך להיכנס לכלא ואת החקירות מצח וזה. כן, חברי צבי סוכות שלח לי את הצילום הזה, זה צילום ממצלמות של עוצמה יהודית, פרויקט המצלמות שאנחנו עושים. אה, גם אתם בעניינים. זה צבי סוכות. מי נממן אתכם? מנכ"ל, לא מנכ"ל שלנו, צבי סוכות. ומה שאנחנו רואים כאן זה בעצם הסיפור של מדינת ישראל. זורקים אבנים, צבי סיפר לי שם, זה לא דקה או שתיים, חצי שעה, 40 דקות הוא עומד שם, הם זורקים וזורקים וזורקים, והחיילים לא מגיבים, וצריך להבין מה הם מכילים. בדיוק, איך הערבים תופסים את הנושא, אני אגיד לך מה קרה. היום החיילים לא מגיבים, אחרי זה כשגברת והתינוק שלה ייסעו ברכב, גם הם, הערבים הבינו שלא מגיבים, ואחר כך אפשר גם לעבור כבר לירי, כי צה"ל לא מגיב. זה הסיפור, ככה אנחנו מפסידים את המלחמה. איזה מלחמה הפסדנו? אנחנו עכשיו מפסידים, ניצחים יהודים, אם מפסידים פה מלחמה אחת לא היינו. תקשיב, החזק יכול לגלות טיפוק. ואתה אמרת בעצמך, למה לגלות טיפוק? נשים אותך חקירה נגדית קטנה, אוקיי? שעה הם זורקים אבנים, ושום דבר לא קרה. מה זה שום דבר לא קרה? אז אפשר להבליג. החוכמה היא לחסוך חיי אדם, לחסוך מומות, לא התפרעויות. ואני רוצה להגיד לך עוד משהו. אתה לא מבין שזה המחבלים. מדינת ישראל מ-1882 חיסלה פי 100 ערבים מאשר הם אותנו. אולי בצדק, אבל אנחנו מראים כל הזמן. רגע, הצד הזה של השולחן הזה, איציק. יש לי תחושה קשה, באמת, וכואבת, שאני הולך להסכים הרבה עם איתמר הערב. כן. האפקט אל אזור עזריה משפיע על ההתנהלות הביטחונית של החיילים שלנו, לצערי, וכואב לי הלב לראות את התמונות האלה ואת הסרטונים האלה. ריק לינטן בראש. ארי, אתה היית מוכן להיות באחוזים האלה שחוטפים כדי לשמור על היחס ואחד למאה? מה זה השטויות האלה, ארי? זה מתאים לך? בחייך, ארי. איתמר, תשמע, קשה לי להגיד את זה. כי הוא בטוויטר נכנס בי מדי פעם. תשמע, כשלא מגיבים על אבנים, אני לא מאשים את החיילים. חיילים פוחדים. היום אנשים מגיעים לרמה של סיכון חיים, זה לא דווקא ביהודה ושומרון, זה בכל מקום במדינת ישראל. ההרתעה מופעלת נגד יהודים. מצאתם סרט אחד, אנחנו לא מפסיקים להרתיע את הערבים. זה לא משקף מ-1882, פותחים את כל המלחמות, מכסחים אותם ביד קשה, תפסיקו להתבכיין. אתה לא בא אליי לחברון, כי אם היית בא אליי לחברון, אתה לא היית רואה שזה סרט אחד. זו המציאות, ואתה יודע מה אתה מזלזל בזה. אבל האירוע ברצח באריאל התחיל בכך שיום לפני זה הוא בא, התגר כאילו, אף אחד לא יגיב, למחרת רצח. ואני אחזק אותך משמאל, אני אסתור אותך משמאל. תראה, יש איזה משהו בעניין של ההכלה וההבלגה, ועד שלא קורה משהו באמת חמור, אז לא עושים יותר ממה שנראה מידתי באותו רגע, שזה פחות או יותר הטענה שלך. יש דברים שעדיף לגדוע באיבם בעודם קטנים כדי למנוע עוד מלחמה כזאת שבה אנחנו כדרכנו נהרוג הרבה יותר ערבים ממה שמרגו אותנו בנגור. ואז ניסור כדי שאתה מי שמפחד לידות אבנים אולי יחשוב פעמיים לפני שהוא ישתמש בנשק חם. לצייר את מדינת ישראל וצהל כאיזה גוף נרפא שלעולם לא מחזיר לערבים, זה עיוות. לא אמרנו את זה. ההיסטוריה ב-140 שנה האחרונות. לא אמרנו את זה. דיברנו על זה. האמת, אני רוצה להגיד לך משהו? תמונה אחת שם. תביאו את הצלמים של בצלם, הם מצלמים יותר טוב מהסוכות הזה. לא ראיתי כלום. אריה, אתה יודע מה? מה ראו? מה ראו?